התחלנו את היום בסיור עם חברי כנסת מסיעות יש עתיד, כחול לבן, מפלגת העבודה ומרץ. סיירנו במפרץ חיפה, ראינו את מקרוב את הבעיות הקשות של המפעלים המזהמים, ודיברנו איך מוציאים לדרך תוכנית לפינוי המפעלים המזהמים ממפרץ חיפה. אז דבר ראשון, אני רוצה להודות לח"כים שהשתתפו ועשו עבודה מאוד יפה בתהליך הזה, ליושבת ראש איגוד ערים שרית גולן שארגנה את הסיור, ולכל הפעילים הסביבתיים והארגונים שהצטרפו לטיול ובאמת הביאו את הכוח והמרץ לתהליך תחילת פינוי המפעלים. המשכנו משם לנחל סעדיה, אנחנו נמצאים כרגע בנחל סעדיה, פנינת טבע עירונית מדהימה בלב עיר, באזור הצ'ק פוסט. הפנינה הזאת מוזנחת לנחל המדהים הזה, עם נביעות של מאות קוב, מאות ליטרים בשעה. אנחנו רואים את השפכים שזורמים לתוך הנחל, וזה דבר רע. הבאנו לפה את חבר הכנסת אלון טל מכחול לבן, שראה מקרוב את הבעיה, ולמעשה סיכמנו איתו על התחלת פעולה לטפל בשפכים שזורמים לנחל. את פינת הטבע הזאת צריך לשמר, צריך לתחזק, וצריך לייצר אותה עבור תושבי חיפה. ואני קורא מכאן לראש העיר עינת קליש, קחי את זה כפרויקט אישי שלך, הנחל זה פנינת טבע, תצאי לשטח, יש פה הרבה עבודה לעשות, וזה בדיוק התפקיד של ראש עיר לבצע את השינוי הזה. אנחנו, אני כסגן ראש עיר עם פעילי הירוקים של חיפה, אנחנו נפעל ימים ולילות כדי שהנחל הזה יטופל, וכמובן אנחנו נמשיך לעסוק גם בכל הנושאים הסביבתיים השונים. שנה טובה לכל תושבי חיפה.